בוקר טוב. בוקר טוב חברים. הגענו להתחיל את החגיגה פה. מקווה שיהיה יום טוב. תעקבו אחרי הערוץ של ליאור בן חיים. אתם מוזמנים גם לעקוב פה כמובן. בואו נהיה אם יהיה לנו פה אחלה אקשן היום. שיהיה בהצלחה. בהצלחה. איזה געגוע חברים, איזה טירוף של זרימה. איזה תענוג. היידי חברים, היידי היידי, יאללה. 2021 מנהר הירדן. הופה! זריקה ראשונה, אחי. בוקר טוב לעמית, יא אללה, זריקה ראשונה. נתפס בזנב, חפף בזנב, אחי. מסתחרר. לא. מה, איזה כוח יש לו בזנב? רוצה להתחיל עם כפית? מה, יש לנו חפף? לא מה שאנחנו מכוונים אליו. לא נרד לבריכה למטה, מה נעשה? כן, משתחרר לי פה. זה מפרס קרוב, לא? לא, פה איפשהו. לא הצלחתי להביא אותו ופה השתחרר לי. או, עכשיו אני מדאג. או, איזה קפיצות. ראית את הקפיצה? לא. שלום. חמודונת ראשונה לעונה בירדן ההררי. אוי, כמה געגוע. תותח. הנה יש לי פתח אצל עמית מלכי. אהלן לכולם, תענוג! הלאה! כמה התגעגעתי! רואים עוד חמודונת. שחרר אותה. אני
הופה. תראו, זה קטנטונת. אלוף, ליאור, אלוף. ניסית ללכת לשם. אתה רואה? כל הכבוד, ליאור. איזה כיף, סוף סוף. איזה כיף. המון כוח פה בזרם. דאגים נוכחות. אמרים, תראו איזה גודל יפה. איזה כיף. איזה גודל יפה. שחרר אותה. בוא, בוא. עוד חמודונת. בום, הופה, הופה.
20, אחלה בינית. עוזרת למים. יפה יפה, ליאור! רואים יפה יפיות הביניות. חברים, משהו שחשוב לי לומר, מי שלא יודע, בעונה הזאת אפשר למצוא ביניות עם מלאות בביצים, לא לאכול את הביצים שלהם, הביצים רעילות למאכל אדם. רגע, הייתה פה נעילה מטורפת. לא יצא. שאמרתי, גם בזרזיף הזה, עם קביניות. אוכל את הזרם החזק, כיף לחפש אותם ככה. ליאור! אהלן לכולם, זה סוף הסרטון, תודה רבה שצפיתם, זה הסרטון מדגמי של פתיחת העונה פה, כיף לא רגיל, יופי של ביניות, אחלה טיול אני וליאור עשינו פה, יאללה ביי!